לגינת אגוז ירדתי לירות באיבי הנחל. אומר המדרש, למה ישראל נמשלו לאגוז? ישראל נמשלו לתפוח, נמשלו לאגוז, נמשלו לרימון. מלא, למה נמשלו לאגוז? אומר המדרש, למה נמשלו לאגוז? כל פרי, אומר המדרש, אם יפול עכשיו הפרסק לתוך הג'ורה, מישהו פה מוכן לאכול אותו? לא יודע, מה אתה שתגד לתוך הג'ורה? אומר המדרש, אבל לאגוז שנפל פקן, נפל לתוך הג'ורה, יאכלו אותו? כן? למה? יש לו קליפה. תוכו אכל, קליפתו זרק. אתה מקלף, בפנים חדר משהו? לא. אומר המדרש, זה עם ישראל. אם גם אם משהו יתלכלך, זה רק בקליפה. פתח את היהודי, בואי נה, תוכו רצוף אהבה, בואי נה, אתה לא מבין מי מונח כאן. מונח פה מישהו ענק, זה יהודי, הוא יכול לנסוק להגיע לגבעים שאתה לא יכול לתאר בשכל שלך. וזה אחד הבעיות של אנשים, רבותיי, זה מה שאמר גאון מווילנה. אדם מקטלג את עצמו, אני רשע, אני דפוק, אני לא טוב, אני טטטה. היי, אני לא חייתי לבכם היום, אתה בבל את המוח, העבר עין. וההווה כערף עין, העבר עין, ההווה כערף עין, העתיד עדיין, דאגה מניין. כך אמר אחד הגדולים. מה זה העבר? העבר איננו, מה עבר? הוא כלום. העתיד, עדיין, עוד לא הגיע. ההווה, נכון הווה? כערף עין, הוא כבר עבר. אז דאגה מניין, אז מה, מה העניין? תתחיל לעבוד. תתחיל להשקיע. מה זה משנה מה היה? עכשיו, מרגע זה, אני אוכל לתת לכם היום. היום, עכשיו. אין כלום חוץ מזה. וזה אחת העבודות שהכי מסובכות לבני האדם להתחיל דף חדש. זה הכי מסובך. שימו לב, ילד באמצע שנה, מאוד קשה לו להשתנות. זה אמר אחד המחנכים הגדולים. אמר, תראה, ילד באמצע שנה קשה לו להשתנות. ילד בכיתה א', או באמצע השנה, כבר הדבישו עליו כל מיני תוויות, או כזה, והוא כזה, והוא כזה. הוא לא, לא רוצה ללמוד, הוא עצלן, הוא חרפן, הוא זה, או... מאוד קשה. שימו לב, אבל ילד עלה מכיתה א' לכיתה ב'. תחילת שנה, הוא פתאום יכול לשנות פאזה. אתם יודעים למה? זה התחלה חדשה. זה כיתה חדשה. קנו לו תיק חדש. הביאו לו קלמר עם, אני יודע מה, עם איזה ציור למעלה שהוא מת עליו ככה. הוא רואה איזה הקלמר, והעטיפות של הספרים עם כל מיני עיתורים, והוא מבסוט מהחיים שלו. ואיזה זה נעליים קנו לו, ואיזה תלבושת. אז הוא הולך לבית ספר באיזה גאווה, קל לו להתחיל להתחלה חדשה. אבל אתה, אחד הדברים, אחד הבעיות של בן אדם, הנשארים מאחורה. מאוד קל להתחיל להתחלה חדשה. שנה חדשה מתחילה לה. הנה, ראש השנה. אומר הקדוש ברוך הוא, שמע, אני קורא את כל שטרי החול. אני משאיר את הכל מאחורה. בוא נתחיל דף חדש. אבל יותר קל לעשות את זה.